30 בצי עם האדמירל יורם קפיטולניק. טוב, אז שלום לכולם, אתם על 30 בצי. כמה כיף לחזור ולחזור. אני יורם קפיטולניק, כזכור ראש צי בהווה, בעבר, בעתיד, ושליט החניון. אני היום מעט עייף, כיוון שאתמול התארחתי בחתונה של זוג מקסים, מודי ונטע, זוג שהכיר כאן בצי בקומה מינוס 2 הציורית. כמובן, כמובן שהם לא היחידים, הרבה אבות נרקמו כאן בין המפלשים, חלק חוקים, חלק פחות. וגם מודי ונטע באו אתמול תחת חופה וטמטומים, באמת שמחה גדולה. עד כאן הכל טוב ויפה, יותר נכון הכל טוב ויפה. אבל כאשר הגעתי לאירוע והכניתי את הכלי שלי בחניון האפר שסמוך לאולם, קצת לפני שקשרו לי בלון עם השמות המרומטמים שלהם על המראה, חניון אפר שמסומן בפנסינים בצורה נאותה, לפתע עין שלי, אותה עין מהמזרח, היא קלטה את הרכב של הזוג, רכב של הצי, רכב ששייך לצי, וכולו עמוס בכל מיני סרטים ואינומות ופפיון ופרחים סגולים. פשוט לקחו רכב שלנו, רכב של החברה של הצי, אגב רכב מסוג סוברו טייגר, צבע גלקסיה, רכב התקפי שאמור להרתיע, ועשו ממנו גברת מגונדרת. זה פשוט, הדבר הזה זה לא סתם, זה נוזקה, זה פשוט נוזקה לרכבים, פשוט מלא בקישוטים וסיסורים וסיפורים טמטומים, רימטומים, איזה רימטומים, הרימות של רימטומים שאני משתגע, זה היום השמח שלכם, למה לחרב אותו לכלים של הצי? כמובן שמיד ניגשתי לכסף את הצ'קים ושלשלתי פנימה, זהו. לא, אני מתנוצץ, שלשלתי לשם צ'ק, אבל במקום הצ'ק שמתי דוח מפורט שכתוב בצורה נאותה בגין השחטת כלי מבצעי של הצי וגרימת נוזקה, ואני שולח מכאן מסר לשאר הנהגים של הצי. זה שאתם רוצים להתחתן ולהתנשק ולשבור כוסות ואני לא יודע מה, לא אומר שהכלי צריך לסבול, בסדר? יש לנו שיחת טלפון מלהלתית שאני בדרך כלל עושה במשרד, אבל הלוז שלי פקוק מדי ואני נאלץ לעשות את השיחה הזאת כעת במהלך התוכנית. חזי, תחייג את הספרות שנתתי לך שם, תחייג את כל הספרות. הלו? שלום. שלום. הגעתי לשניר, החשב הראשי של התחנה. לא בדיוק, אני תקציבאי. איך אתה מבטא את זה, שניר? שניר. כאן יורן קפיטולניק, ראש צי הרכב שלך שניר. דבר ראשון, תרשה לי להחליף לך על ההונדה טינקרבל היפה שקיבלת. אתה משמר אותה באמת במצב יפה, מצב נאות. תודה רבה. בצורה נאותה. בצורה יפה, בצורה נאותה. אבל לענייננו. מחניף לי, שניר. תודה. שניר, לענייננו. כפי שאתה ודאי יודע, שנת 2016 קרובה לסיומה. נכון, עוד מעט סילבסטר, ואנחנו כבר מתכוננים לכך. ואני החלטתי להגדיל ראש ולהגיש כבר מעכשיו את דרישות התקציב של הצי לשנת 2017. כן, טוב, אבל קודם טוב. כל בסדר, זה לא דרכי, ודבר שני, הישיבה הזו רק בעוד שבועיים, אז אפשר לא, כאילו לא, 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 למה לא, אתה בעצם לא, מתקשר? לא, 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 מה? מה לא, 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 לא? תפתח את המטען שיש לך תחת הפדחה ותרשום. היי, היי. שניר, בערב ה-1 בינואר אני מבקש להזרים עמוק לתוך קופת הצי את הסכום הנדרש כדי שנוכל להתמודד עם שלל האיומים והאתגרים שעומדים בפני הצי. זה הכל בזמן רימטומים. אבל יורם, איזה רימטום של בן אדם של מגרש. אתה סתם מלהיט את עצמך, יורם. בן אדם של מגרש, אין לי הגדרה אחרת, פשוט בן אדם של מגרש. יורם, זה לא עובד ככה שאני עכשיו אתחיל פה עכשיו את כל... תשלח לי מייל מסודר. שניר, שניר, תקציב בסכום 300 מיליון דולר, בצורה נאותה, בצורה יפה, בצורה נאותה, בצורה יפה. Over and out, זה הכל. Over and out, over and out, אבל מה, אתה שיקור או משהו? מה פירוש? מה פירוש? מה פירוש, שניר? מה פירוש? שניר, למה אתם צריכים 300 מיליון דולר? בוא תשאל את עצמך שאלה יותר טובה. נו? למה אתה מרמתם? אני לא מרמתם. הנה שאלה שאתה צריך לשאול את עצמך. אני רק אומר שזו קפיצה די משמעותית בתקציב שלכם, יורם. איזה שאלה? מה? איזה שאלה? אנחנו מתכננים להצטייד ב-700 יחידות דייהצו, בולט. וואה. רכב חמקן. מה זה? מה זה רכב? זה מה שאתה שומע, זה רכב חומק. ממה הוא חומק? ממה? מאנשים שעושים נוזקה לרכבים כמוך. אוי.
בנוסף, כן. נבצע מתיחת פנים לחניון הצי, כן. כולל צביעה מחודשת של נקודות הג'ירף בקומת הג'ירף, כן. כי כרגע הג'ירף נראה פשוט כמו סוס גבוה, וזה רמטום, טוב, פשוט אני... רמטום, בסדר... הסברתי לחזי, לא חייב... שכשאני אומר לרד למטה לקומת ג'ירף, ואנשים אומרים לי, השארתי את האוטו ליד הסוסים הגבוהים. יורם, אתה לא צריך להתלהט, אני אדבר עם אבי על כל זה, ונסדר את העניין הזה, גמור. נסגור טוב, את זה. טוב, אני מקווה שרשמת את הכל בצורה סדורה, בצורה נוטה, לא רשמתי כלום. בכתב יד. ממש לא. חזי, תוריד, זה בן אדם שמגרש. מה שאתה שומע, לא, חזי. מה? כשאתה שומע, תוריד אותו. מה זאת אומרת? תוריד אותו. כשאתה שומע, בן אדם שמגרש, תוריד אותו. אני לא רוצה לדבר עם בן אדם שמגרש. אני לא צריך לעבור עוד 9 מעקפים בגלל שמתרגז על אדם כזה שעושה נוזקה לרכבים ונוזקה לצי, זה הכל. ולסיום, רגע של נחת עובדה ביום, חזי סימות. עובדה ביום, עם יורם קפיטולניק. טוב. הרבה לא יודעים, אבל החניון התת-קרקעי לא מגיע עם הד. במקור הוא נבנה בלי הד. את ההד מוסיפים בצורה מלאכותית, אחרי שמסתיימת בניית החניון. כמובן שכיום, בגרמניה למשל, ניתן כבר לבחור את סוג ההד ועובי ההד. המטרה היא כמובן לבדל את החניון משאר החללים, שאדם ידע שאיפה הוא נמצא, לפי ההד. טוב, זה הכל להיום. אני הייתי יורם קפיטולניק. אדמירל, קולונל, קריס קורנל, בד פלנל, אוברנאוט. תודה יורם. מי זה שם? אל תלא צריך להיבהל, שרון מהקומה למעלה. מהאולפנים. אתה סיפור עם הקטרינג שנפל לי עין לתוך הקטרינג. נכון, לתוך הפירה. ולא עזרת לי. מה זה לא עזרתי? אתה רוצה שאני אעבור את המעקף העשירי שאני אקבל? חס וחלילה יורם. שאני אקבל מעקף עשירי? יורם אתה... למה אתה מרגיז? למה אתה מרמתם? אדמה, סליחה שפניתי אליך, סליחה, אני מתנצל. אז עזוב. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'.